כפי שמספרים לנו בחופשה משפחתית באילת, בא לראות קצת כדורסל. כדור ראשון יהיה של מכבי תל אביב דרך יפתח זיו, שכבר עכשיו מוצא עמוק בתוך הצבע את ג'וש ניב. אין רכז, כלומר דקות המשחק בעמדה מספר אחת יהיה טרל וגרשון. ארצי עכשיו מירום שלושה ראשונה, הוא מדייק. לארצי יש את הרגליים להתמודד עם המשימה הזאת. פוינטרס עכשיו חופר פנימה, הוא מניח את הנקודות די בקלות. גריפין עכשיו עם הרבה כוח מתוך הצבע, את זה הוא לא איבד. הרבה יותר מפה ושם, הוא שחק הרבה מאוד בעמדה מספר אחת, כבר עשה סטאז' בעניין הזה בשנה שעברה בירושלים. ארצי עכשיו לזריקה קשה, והוא עושה אותה יפה מאוד. אדמס, אתה יודע, בהפועל ירושלים, בשעה שאנחנו רואים אותו עם הפלוטר הקל הזה, הוא נתן לנו את הרושם שהוא יכול לעשות סל מתי שבא לו. זיו לוקח זריקה קשה מאוד. אוקיי. אוקיי מאוד. יפתח זיו עד עכשיו מגיע למשחק הזה עם אחוזי קליעה שהוא לא מכיר ואנחנו לא מכירים. עד עכשיו 5-8-3 לפני הזריקה הזו. אני רוצה להזכיר לאדוני שבשנה שעברה, מה זה? הוא סימן אותך שהיה הוזמן ככתובת לשיפור בזריקה שלו מבחוץ. כל העניינים, כי אחוזי הקליעה שלו עד עכשיו בשתי המסגרות לא לעניין. גרשון פינה, קצר. ארצי חומק שם ומצליח להשתלט על הכדור הזה שכבר היה בידיים של פוינטרס, נדמה לי. האם לשחק עם שני הגבוהים ביחד? האם לשחק עם שחקנים שיותר מכירים את עמדה מספר 4 כמו האיש שזורק עכשיו? וואו, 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 פוינטרס לשמיים, פולו דנק, ויש גם עבירה. כמו אם לשפוט לפי שפת הגוף. אנחנו עושים את פוינטרס כאן, מגיע בתנועה, מגיע אפילו בחצי סיבוב. תראה אותו כאן מגיע מול שחקן שלא סוגר. הסגל הזה כמו שהוא כך לא ישרוד בליגת העל, אבל אני מניח שזה לא יהיה הסגל. היליארד עכשיו מעניש מרחוק. שזה לא יהיה הסגל כבר כשנחזור מפגרת הנבחרות. יש את היליארד, יש את פניני, אילת מסתדרת בהגנה, אבל סורקין שם הוא מניח יפה מאוד. מכבי תל אביב נהנית מהחיים כאן באולם בגין. ריקוד קטן, מרים שלשה קשה מאוד, קבל אותו. יפה מאוד, איזה ביצוע של עידו הראל. 9-0 מתוצרת מכבי תל אביב, 24-13, תוצאת הרבע הראשון. סורקין מחטיא, עוד כדור חוזר. היליארד מקפיץ שלושה אנשים באירוע הזה, וקולסון מניח את השטח. ארצי, גריפין, שחקן ההתקפה הכי טוב שיש לאילת בי פאר. ניבו, אדמס וג'יי כהן בפנים, סורקין. גריפין יורה ומשלים חמש רצופות. לא מתייחסים יותר מדי ליכולת שלו לשים נקודות. גם בכל מה שקשור ליכולת שלו לייצר נקודות, אלה דברים שמאוד התפתחו בתקופת המכללות שלו. שחקן שהשתנה. בוא נראה אם הסל הזה ייחשב. ניבו, שוב ג'לן אדמס עם השאייה היפהפייה הזאת באוויר. איזה שחקן מיוחד הוא. איך הדברים מתקדמים עם ג'לן אדמס? נזכיר, חוזה זמני במכבי תל אביב, חוזה של 3 חודשים. מה בדיוק קורה ברגע שהיליארד חוזר לעצמו לחלוטין? ארצי, איזה מוב. מחליק פעם אחת, מאבד פעם שנייה. טרסר, אדמס חוף לחוף, נחסן שם בידי גריפין בגג ענק. וההתאמה שלו לדברים שמכבי תל אביב רוצה היא התאמה די קשה. היום חופשי עכשיו בניטור, זה נראה טוב, נכנס לקטש הכעוס. עודד קטש מאוד לא מרוצה מהדקות האחרונות, במיוחד במשחק ההתקפה של הקבוצה שלו. מבקש להזיז את הכדור, לגרום להגנה להתרווח, ואז לנסות לשחק פנימה כשאת מירב ההערות מקבל יפתח זיו. לוקח את הזריקה, הופה, שתי חתכות. מנקו לוקח את זה, זה קצר, ניבו מתנפל על הריבאונד, הוא מסיים כמו שצריך. שמע, כשהוא נדלק ורואה כדור אבוד. גם אריאל בית הלחמי מדבר על אותם עיבודים, מבקש לשחק עם הרבה יותר אחריות, מבקש לשאול להיות הרבה יותר מרוכזים. על המערך האחרון לא מעט היו לו. הוא מרים זריקה בלתי אפשרית, אבל הוא עשה פה טעות, המאמן שלו כעס עליו מאוד. ארצי עכשיו לסוף שעון, לזריקה קשה ביותר. תראה מה עושה פה נתנאל ארצי.
מכבי תל אביב בחילופים אוטומטיים, ארצי הכי חופשי שהוא היה כל המשחק, וקובר גם את השלשה הזאת. הוא עובד יפה מול ג'יי כהן, זריקה קשה ביותר, פויטרס לריבאונד, סל ועבירה. תשמע, גריימס מקבל את החילוף שרצה, אבל מפסיק את הכדרור. ארצי לעוד שלשה. די. הייתה, נתנאל ארצי, מחצית מחשמלת. כמה שלשות יש לו עד כה? יש לו 18 נקודות ב-4 מ-4 ל-3. זה יותר טוב. זה לא רע בכלל. מצידו של ג'יי כהן. בחירת זריקות לא כל כך נכונה עכשיו של גריפין. עכשיו הוא גם מתחייב פה לחטיפה, וזה משאיר את ג'יי כהן מתחת לסל חופשי. נקודות מתנה, שוב. לא שבע רצון מהגארד הבכיר שלו כרגע, המאמן. קולסון לוקח מרחוק, זה קצר מאוד, ושוב פויטרס מסתער, אביבי חולם. פויטרס, היליארד. איזה שחקן הוא, כשהדברים באמת... לחבורה המצומצמת והאיכותית בליגת העל שלנו, של שחקנים שיודעים לעשות את הפולאפ הזה, את הזריקות מחצי מרחק מכדרור. גרשון עכשיו, סוף סוף זה הולך לו, עמית גרשון, סל שדה ראשון. עכשיו מכבי תל אביב לכיוון של די ברטולומיאו מהפינה, מגיע לו. מגיע לו על המאמץ שהשקיע פה. ולא רק זה עלה, לא ראינו לחץ של מכבי תל אביב. זה כמעט לא היה, אז עכשיו בגלל שבית הלך מכוח ביקש, אז הוא קיבל לחץ מבית הכדור. גריפין עכשיו, והוא עושה פה לפחות דבר אחד. גריפין בינתיים משלים 3 במהלך. זהו פויטרס, עם ההתמצאות הנהדרת שלו, שולח את לוי לטיול. אז כולם, אתה יודע, מתפשרים, מחפשים איזה ריצ'רד האוול, כל מיני וריאציות כאלו שהן חצאי גימיקים. גריימס עכשיו, זמן טוב לברך אותו, נקודות ראשונות היום, בזריקה ראשונה לסל. הבעיה היא כשיש לך סגל כזה מצומצם, אנחנו עכשיו רואים את השורה התחתונה, את המשחק. מה עושים באימון? איך מתקדמים באימון כשאני לא יודע אם יש פה 10? סורקין ישחק עוד מעט במכבי תל אביב, גריפין לוקח ותופר אותה. אריק גריפין פשוט רמה מעל הקבוצה שלו. די ברטולומיאו עם מסירה לאדמס, פויטרס קצת רחוק מהסל, יופי של מסירה, והפעם נאמר גריפין נרדם. נרדם לגמרי, קודם כל לא חווה יותר מדי חוויות, ואין ספק שברמת היכולות הטכניות שלו והפוטנציאל מדובר בשחקן שיכול לשחק. אביבי גם הוא חסר ביטחון לחלוטין. הראל מכדרר ומאבד, ודיברנו כבר מול ניבו לא כיף, מול ניבו לא כיף. איזו עוצמה יש לבן אדם, בזמן שטרל מחטיא עוד זריקה, מכבי תל אביב עם 4-1. קח את זה, לניבו לא יודע כמה שחקנים יודעים לעשות את מה שראית עכשיו. ג'יילן אדמס, דקה אחרונה של רבע שלישי, אדמס לטבעת, עושה את זה יפה. במקרה הזה זה יסתדר לא רע. גריפין מול סורקין, פנים לסל. גריימס לוקח את זה, גריימס מדייק, וראינו במשחקים המוקדמים של העונה, אדמס, סורקין. מקבל שוב סורקין עם הטאצ' היפה הזה. יש פה איזה... איזה את הטיקטוקר הזה. מה שמו? גיימר. גיימר. דניאל... יונה? סיפור מעניין, נבחרת ישראל בחלון הקרוב, נדבר על זה אחרי הדק הבא. כן, בבקשה. למשל סוגיית הרכז. לא יודע. אני חושב שניב משגב, יחד עם נניח ברטימור אולי, ו... אני לא יודע מה היה היום במשחק בחיפה, אז אנא שימו בכוכבי. פניני עם כדור נהדר פנימה למנקו, ושיתוף הפעולה הזה בחולון היה על עיוור, אז למה שלא יהיה במכבי תל אביב? זה טוב לדקות בעניין של המינלך. חייב את המענק. אביבי לוקח את זה ומדייק. נועם אביבי יודע לעשות את מה שראינו עכשיו. מכבי תל אביב חדורת מוטיבציה לשים על הלוח נקודות של הגמון. בואו נראה אם הכדורים ינוטבו קצת יותר אליו. מנקו מהפינה מדייק. 94-62. גריימס עכשיו מהצד השני משליך, ארצי מנסה וארצי מדייק, נתן אל ארצי עם נקודות ראשונות במחצית השנייה, מגיע ל-21.
בתחילת הקדנציה אצל יאניס פרופולוס עוד נספר ביורוליג, לאחר מכן זה נגמר, והוא יודע שלא נספר ביורוליג השנה והוא גם לא יספר. בוא נניח את זה על השולחן, ועדיין מגיע, משחק חזק. בבקרת נזקים, תנסה לצמצם קצת בשביל התחושה, לא הרבה יותר מזה. נתן אל ארצי לטבעה, מסיים יפה. לא נראה לי שזה שונה. אגמון, הנה בבקשה, נקודות בכורה בליגת העל בכדורסל. הצופה שי האוזמן שאל קודם מה עשה נועם דוברת, אז אולי המשחק הכי טוב שלו העונה, ככה אני מבין, עם 14 נקודות במדי ירושלים, ופלוס מינוס הגבוה ביותר בקבוצה, פלוס 23. אביבי, סירה יפה ללוי ששם עוד 2, לא הייתה לה התנגדות. לא קרה שום דבר מהלך המשחק הזה שהפתיע אותנו. הפועל אילת בסגל הנוכחי שלה לא מסוגלת להוות יריבה למכבי תל אביב, נקודה.